נדבר על המאוכזבים, נרים כוס לחיי המאוכזבים. בארבע שנים האחרונות היו בעיקר הרבה הבטחות, הבטחות שלא התגשמו. אבל תמיד יש תירוצים, אומרים שהכל יהיה בסדר, יש הזדמנויות חדשות, אבל בסך הכל, כשאני מסתכלת על ארבע שנים האלה לאחור, אני מאוד מאוכזבת מעצמי. אתי לוי, אסיסטנטית, חולון, עוד אחת שמאוכזבת מעצמה. אני מאוד מאוכזב מהאוכל, היה מאוד לא טעים, הדג לא היה מבושל. גבי בן שושן, אסיסטנט, חולון, עוד אחד ממאוכזבי האוכל היפני. לפני ארבע שנים, שרק התחילו לדבר על זה, כולם היו בטוחים שהולכת להיות פה מהפכה. דיברו במושגים של פריחה, של תחרות, של יצירה. אבל היום אי אפשר להמשיך לשקר לעצמנו. אני מאוד מאוכזב מערוץ 2. לוי לוי, אסיסטנט, חולון, עוד אחד ממאוכזבי ערוץ 2. אני מאוד מאוכזבת ממך. מאוד מאוכזבת. אני לא יודעת מה להגיד. אני ציפיתי להרבה יותר. אני מאוד מאוד מאוכזבת ממך. קרן מור, אסיסטנטית, שנקין, עוד אחת ממאוכזבות מנשה נוי. מאוד מוכזב ממך. ציפיתי ממך להרבה יותר. לא יודע מה להגיד. פשוט מאוד מאוד מוכזב ממך. אני הייתי בסיירת גולני. באיזה סיירת אתה היית? לפני ארבע שנים גם אני הייתי אחד מהמוכזבים. הייתי מאוד מוכזב, ולא הייתי היחיד. היו הרבה מוכזבים. אבל היום אני יודע שהמוכזבים מאוד יכזבו אותי. אני מאוד מוכזב. אהרון אלפון, אסיסטנט חולון, עוד אחד ממאוכזבי המאוכזבים. ואני לא רוצה לאכזב אתכם, אבל יש לי הרגשה שגם עוד ארבע שנים אני הולך להתאכזב, וזאת אכזבה מאוד גדולה. סתם. אני מאוד מאוכזב מהקטע שכתבו לי. מאוד מאוכזב. לאחרים כתבו קטעים מצוינים, אבל הקטע שלי פשוט לא מספיק טוב. אני בעיקר מאוכזב כי זה לא הפעם הראשונה שזה קורה, ויש לי הרגשה שזה גם לא הפעם האחרונה. מנשה נוי, אסיסטנט חולון, עוד אחד ממאוכזבי הכותבים של החמישייה הקאמרית. בואו נעשה את זה עוד פעם, לא שמעו כל כך טוב. מי שהיה צריך לשמוע, שמע.